במפעל מסוים יש התפלגות נורמלית של גיל העובדים, הגיל הממוצע 42, וסטיית תקן היא 4. אחת לשנה מבצע מפעל בדיקות רפואיות רגילות לכל העובדים, מעל 48 שנים, ולעובדים שגילם מעל 52 מבצע מפעל בנוסף גם בדיקות רפואיות מעמיקות. איזה חלק מהעובדים עוברים בדיקה רפואית כלשהי במסגרת המפעל? כלומר, כל מי שעל גיל 48, מעל 48, עובר בדיקה כלשהי, רגילה או מעמיקה. אז בואו נמצא איפה 48 נמצא לגרף. אז הממוצע הוא 42, זה פה. 48 זה בעצם 6 מעל 42, ואם נתרגם את זה לסטיות תקן, כי סטיית התקן היא 4, אז זה בעצם סטיית תקן וחצי. איפה אנחנו רואים פה סטיית תקן וחצי? פה. 3 חלקי 2 זה 1.5. אז פה אנחנו נרשום 48. עכשיו, איזה חלק מהעובדים עוברים בדיקה כלשהי? כל מה שמעל 48. נחשב את השטחים, 5 ועוד 1.5 ועוד חצי, נקבל שזה 7%. בסעיף השני, איזה חלק מהעובדים עוברים בדיקות רפואיות מעמיקות? רפואיות מעמיקות זה 52, גיל 52, נכון פה? ההפרש בין 52 לממוצע, 42 זה 10. ואם אנחנו נתרגם את זה לסטיות תקן, זה קפיצות של 2.5 סטיות תקן. כלומר, 2.5 זה פה. 5 חלקי 2 זה 2.5 סטיות תקן. ממוצע ועוד 2.5 סטיות תקן. לכן נרשום את 52 פה. בבדיקות מעמיקות, איזה חלק מהעובדים? כל מי שמעל 52, אנחנו רואים שזה רק 0.5%. בסעיף ג', ידוע שמספר העובדים במפעל סך הכל 6,800 עובדים. מהי הערכה שניתן להסיק לגבי מספר העובדים העוברים בדיקות רפואיות רגילות? רגילות בלבד זה בעצם כל מי שמעל 48, אבל מתחת ל-52. זה בעצם התחום הזה. בין 48 ל-52, כל התחום הזה. התחום הזה, מה זה? 5% ועוד 1.5%. כלומר, סך הכל, 6.5%, שבעצם הם אלה שעוברים את הבדיקות הרגילות. הם גדולים מ-48, אך נמוכים, קטנים מ-52. לכן אנחנו נעשה את התרגיל, ש-6,800 כפול 6.5%, 6.5% זה 6.5 לחלק ל-100, 442 עובדים. וזה סעיף ג'.